מתואר איך ברוך הוא אומר איך לעשות יחסי אישות עם האישה. הוא מלמד את הגבר, הוא לא מלמד את האישה. האישה התפקיד שלה להתענג. זה התפקיד של האישה. לא כקטע אגוצנטרי, אלא להתענג מזה שהיא מאפשרת לבעל שלה. וזה כמובן, לא, אני לא מדברת על האישה והגבר פה, אוקיי? אלא על השכינה. היא בהתבטלות מוחלטת, בשביל שהכוח הרוחני של הקדוש ברוך הוא יצא מהזה. אבל פה, בעולם העשייה, קצת זה משתלשל, ובואו נראה. אז ככה, אז הקדוש ברוך הוא אומר איך לעשות יחסי אישות עם האישה. איך לאהוב אותה, כתוב, איך לאהוב אותה. איך לכבד אותה. איך אסור לו לשכב איתה שהיא ישנה, בשום אופן אסור לו לאנוס אותה. אסור לו להיות איתו כשהיא שיקורה. אסור לו לבזות אותה. אסור לו לעשות לה פוטינג דאון, אסור לצמצם את האישה. את שטפית הרצפה, יאללה, לכי. אסור. אתם לא יודעים מה עושים לבעל כזה בעולם העליון כשהוא מתנהג ככה לאשתו. האישה מחזיקה את המזל ולא סתם הקדוש ברוך הוא נתן לה להחזיק את הפרנסה של הגבר. אסור לו לחשוב על אחרת בזמן שהוא בתשמיש איתה. וההפך, הוא חייב להיות מרוכז בה. כל תשומת הלב שלו עליה, הוא צריך להיות מאוהב בה. זה הקדוש ברוך הוא כתב את התורה הזאת, תבינו. אנחנו לא כל כך מתמצאות בזה, אבל אם אנחנו בודקות, אז וואלה, כתוב. שימו לב למה, גם שימו לב למה, איך זה קשור לקדוש ברוך הוא כל התהליך הזה? כי ככל שהוא יהיה מאוהב בה יותר, הוא מוריד נשמה גבוהה יותר. שימו לב, הקדוש ברוך הוא אומר, אני עובר בזרע של הגבר, הרי הוא מצטמצם לאדם, הוא רוצה את הצדיקות הזאת. כמה שאתה יותר מאוהב בה, אתה מושך נשמה יותר גבוהה, זה נפסק להלכה. הוא צריך לקדש אותה, לקדש אותה זה את שלי, אין נשים אחרות, יש רק אחת. הוא צריך לייחד אותה, אוקיי? זה כבר עניין של, בעולם של המקובלים, לא נכנסת לזה, אני עוד בודקת איך אני יכולה, אין לכם עדיין כלים להכיל אורות כאלה גבוהים. אני בודקת לאט לאט לאט, קודם כל מי יושבת פה? מה אני יכולה לחשוף בקטע של, בשלבים, לא שאני לא אחשוף? אני מתעתדת לחשוף, אבל לאט לאט. הוא בונה לבית, אחר כך הוא גם עוזר לגדל את הילדים, זה נפסק להלכה כל הדברים האלה. הוא איש ביתי, הוא לא איש העולם הגדול, הוא לא איזה גנרל, והקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מבקש ממך כלום, אני מבקש שתעביר את הביטויים שלי, תאפשר לה לבטא את האורות שנמצאים אצלך. והוא אומר, תהיה עם האישה שלך, תעבדו ביחד, לא טוב להיות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו. תקדש אותה, תפתח אותה, תעלה אותה מעלה מעלה, תשקיע בה, תלמד אותה, תלמד איתה. יש ממש ממש שעת סוד זה נקרא, אני מדברת כרגע על התפיסה של העולם של המקובלים, שהמקובל יושב עם אשתו ומלמד אותה. ויש תהליכים שהם עושים עליות רוחניות ביחד לעולם העליון. ואם הוא לא מצרף את אשתו, לא פותחים לו בעולם העליון מקומות מסוימים. תבינו כמה הקדוש ברוך הוא שומר על האישה. היהדות שלנו היא מדהימה, מדהימה, כי הקדוש ברוך הוא מאוהב. ואם הוא מאוהב בשכינה שלו, זה יורד עד לפה. הוא אומר, רק תתבונן על האישה שלך. תתבונן עליה. תבין אותה, והיא תבין את הרצון שלך, בלי שתגיד מילה. יש מצב כזה שכתוב, לא תרבה שיחה עם האישה. אני אגיד לכם, אני נכנסתי לאינטרנט לראות מה רבנים עונים על זה לכל מיני חבר'ה ששואלים. אני לא רוצה להגיד מה עונים שם, תחפשו, אבל בואו תבינו מה זה לא תרבה שיחה עם האישה מצד הסוד. זה אומר המדרגה הכי גבוהה בתודעה,
שגם הבעל או גם הגבר וגם האישה הגיעו למדרגה שהם לא צריכים לדבר, אלא מבינים אחד את השני. הם יכולים להגיד את אותו משפט בו זמנית. הם יכולים לחשוב על משהו והאישה תביא בלי שהוא ביקש. הגבר יכול להפתיע אותה, יא, בדיוק חשבתי על זה. זה לא תרבה שיחה עם האישה. אתם מבינות? והקדוש ברוך הוא אומר, זה נמחק לי. אני לא מצליח להעביר את המסר שלי. עשו את זה הפך. אל תדבר עם האישה. כאילו מה רוצים? שאני לא אדבר עם השכינה שלי? שאני לא אעביר לחיים למציאות הזאת? והמקובלים אומרים, אישה, תתעוררי. תתעוררי. אנחנו נלמד איך, אני לא מדברת כרגע על גבר ואישה, כרגע אנחנו מדברים על הכוחות הרוחניים. הקדוש ברוך הוא, כל המציאות אצלו, כל המציאות אצלו, פואטיקה רוחנית. ואפשר לראות את זה בכל דבר, כל דבר, תפתחו את הספר תהילים, הכל מלא בזה, כל ברכה, כל תפילה, או, זה שם על מאוהבות ברמות שאי אפשר לתאר, אין את זה באף מקום, הכל זה אהבה, ואהבתם בכל לבבכם, בכל נפשכם, בכל מאודכם, אהבה, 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 נלמד מה זה נפש, נלמד מה זה מאודך, זה לא, בום, העיקר קראתי, זה לא? זה לא? זה הקדוש ברוך הוא מקרין את זה? זה הקדוש ברוך הוא חושב את זה? אני שאלתי פעם, איך יכול להיות, אם יש לנו כוח הכבידה, איך יכול להיות שכל האיברים לא נופלים לנו בגוף, בום, ככה על האדמה, איך יכול להיות? יש כוח המשיכה הרי. מה עוצר? ענו לי, אגידים. בסדר, גם אגידים צריכים ליפול. אוקיי? לא. זה הקדוש ברוך הוא חושב. הוא חושב את המציאות הזאת. כל רגע ורגע, בדיוק כמו שתאים מתחדשים כל רגע ורגע. הכל מורעפת פה אהבה אינסופית ואין ספורית, כי בכל דבר אפשר, בכל בלטה פה אפשר להרגיש אהבה. כל בלטה פה מחזיקה ביחד בניין. אתם יודעים כמה אחדות יש בין כל התודעות האלה שנמצאות פה? וליד כל אחת מכם יש עד 30 נשמות שלא קיבלו זכות לקבל פה גוף אבטר. אז אתן עושות מסע והנשמות האלה עושות איתכן ביחד. הכל פה זה רק אהבה. וזה מפריע, הכי מפריע, שאנחנו הנשים לא מדברות על זה בכלל ולא מרגישות את זה בכלל. תהילים, להיחלק, לא, קדוש ברוך הוא אומר, את רוצה לעזור? תחברי אליי, אני ארפא את הילד שאת מתפללת אליו, אני אפסיק את חורבן בית המקדש, בגלל שאת מבינה את הלב שלי, תפני אליי, תהי מאוהבת בי, הוא אומר את זה לשכינה, וכל אחד מאיתנו בונה את השכינה,